שם הריקוד אחותי שרה את השיר שירי מימון. אנחנו מתחילים פנים למרכז מעגל, מספרים את הסיפור בין שתי אחיות. את יודעת אחותי, את זוכרת אחותי. אז זה ככה, ימין ימין עם הידיים, אוקיי? אצבעות אצבעות, החוצה ופנימה. ממשיכים, פתח סגור פתח, לאחור ולפנים. סיבוב ימינה בשני צעדים, צ'ה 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 על הקו, סיכול בשמאל. צ'ה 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 חזור, עמידה עורפית, כתף ימין למרכז מעגל. ממשיכים, ימין שמאל ימין, אחורה שתיים. צ'ה צ'ה בסיכולים, סיבוב ימינה בשני צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. סיכול, דרוך בשמאל לחכות וצעדה תימנית לאחור. זה החלק הראשון ברצף איתכם. ימין, ימין, פתח, סגור, פתח. לאחור ולפנים וסיבוב על שני צעדים. צ'ה צ'ה על הקו, סיכול שכתף שמאל למרכז. צ'ה צ'ה חזרה כתף ימין ונסוגים לאחור, אחת ושתיים עם משחק הידיים. לאחור, שמאל, ימין. צ'ה צ'ה בסיכולים, סיבוב, שני צעדים. חילוף, סיכול, פנינו למרכז, פותחים ידיים, דריכה על שמאל, לאחור ולפן. מכאן אנחנו עוברים לפזמון השיר שהוא לא ממש אותו דבר במבנה שלו, אבל בסיפור שלו כן. אנחנו עושים פתח, סגור, פתח, כתף שמאל, פתח, סכל, כתף שמאל למרכז, כן, וסיבוב שמאלה למרכז מעגל בשני צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. ידיים נפתחות וכפיפה לפנים. שימו לב, פה יש ציר, פנים וחוץ, וכתף לאחור ולפנים בימין, סיבוב שמאלה שני צעדים פנים חוץ מעגל, אותו אלמנט החוצה, פנימה, והחוצה להישאר גב למרכז מעגל, לאחור ולפנים בימין, תוך כדי התקדמות על קו מעגל, סיבוב מלא בשמאל, צ'ה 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 חזרנו מרכז מעגל, חילוף לאחור ולפנים והריקוד מתחיל מההתחלה. שוב אני אקח את החלק השני. פתח סגור פתח עם דילוק על כתף שמאל, פתח סכל, פנימה סיבוב שמאלה בשני צעדים, צ'ה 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 בשמאל, לפתוח ידיים כפיפה לפנים, ציר החוצה, כתף ימין למרכז, לאחור לפנים בימין, סיבוב החוצה שמאל ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, שוב ידיים נפתחות, זה כל האלמנט בריקוד הזה, להישאר פנים החוצה, סיכול לאחור לפנים, סיבוב שמאלה, למשוך ולחזור דרך כתף שמאל, ועוד חילוף לאחור ולפנים, והריקוד מתחיל מההתחלה, פתח סגור פתח, לאחור ולפנים, סיבוב ימינה, חילוף, ואפשר איתכם בבית, אחותי. את זוכרת אחותי, מה שאז לחשת לי, מה שאז הבטחת לי, איך מחקת לי את הדמעה, איך ראית לי את הנשמה, כשהשמש נעלמה למקום אחר, אחר. את זוכרת אחותי, מה שאז עבד בי, מה שהוא נולד בי, המשקולת לרגלי, הצמרמורת בידיי, והחופש בעיניי, שתמיד חוסר, בוער דוהר איתי. שתינו נלחמות, להחזיק את החיים, להתפייס עם הסופות, לדבר עם אלוהים, ולפקוח את העיניים, יש דברים יפים לראות, יש שמיים אין שמיים ואנחנו נשארות. את יודעת אחותי, זה כבר לא כואב לי, זה כבר לא טורף בי, חוט המשי מסתלסל ונקשר בחוט ברזל, רק האור בחוץ נופל ותמיד מוחל, צוהר כואב שמיים אין שמיים ואנחנו נשארות.
אחותי,